שני טבלאות, טבלה אחת מהתורה ספר בראשית, וטבלה אחרת מהספר מלחמה ושלום, שיש בו בדיוק אותם אותיות, לא אותם אותיות, מספר אותיות אותו דבר כמו בספר בראשית, וזה בעצם הדוגמה שמדענים רצו להראות שכל מה שאצלנו נמצא בתורה זה גם נמצא אצלהם. יפה. יכול להיות בספר שלנו עם פרופסור רוברט הרליק מאוניברסיטת ניו יורק וריף מאוניברסיטה העברית ואני בעצמי, כן, אפשר לראות מה פירוש את השקרים שלהם. כלומר הם פשוט שיקרו, הראו דוגמאות, ואדם פשוט שלא מבין ומיד מתלהב, אז כמובן שהתוצאה היא קשה. בכל זאת נראה לכם פה באמת דוגמה אחת ממיני רבות איך הם מנסים לשקר אותם. עכשיו כבר לא עושים את זה, יודעים שזה השקר ברור. בכל זאת מעניין לראות איך הם עשו את זה. יש הרבה דוגמאות שעשיתי גם, שהבאתי מגדלי התאומון, אבל פה נעשה דוגמה פשוטה. כן, דבר ראשון, חשוב להדגיש שכמעט רוב הטבלאות הם מינימליים, ואחרי זה הדברים שקשורים, בלי זה באמת לא בעיה לעשות, כן, לקחת כל מספר ולהכניס שם, לחפש שם מילים. בדרך כלל מה שאנחנו עושים מינימלי, וגם פה הדוגמה היא דווקא מינימלית של במלחמה ושלום. בטבלה הזאת למעשה יש לנו הרבה יותר, יש ברית והרבה דברים שקשורים לירושלים, אבל פה לוקחים את העיקר. יש לנו פעם אחת בסלולה ריב ירושלים, דרך אגב משם מלחמה ושלום אין ריב ירושלים, יש ירושלים. ומה יש לנו פה? יש לנו ריב ירושלים כמובן עם ישמעאל וידוע. בעצם פה אם קוראים בדיוק המיקום המתאים, ישמעאל שמעתיך, השם בירך אותו. אבל בסוף הוא אומר, את בריתי, הברית, אני אקים את יצחק, ופה מופיע תשכ"ו, דרך אגב זה ערב, ששת הימים שאנחנו מיד חוגגים את זה, הניסים הגדולים. כן, תשכ"ו מופיע פה, חוץ מזה תשובה להקל, ישמעאל, ישמעאל, יש המון דברים, אבל ניקח, נשכח את זה, ניקח רק את העיקר בעצם, שירושלים בתשכ"ו, זה שהיא חזרה וחזרה לישראל, במובן, והרבה תנאים שתשובה, ויש פה ברית ודברים נוספים שהבאנו בזה שלנו, באתר שלנו. אבל מה הם רוצים להראות? הנה, מה יש לכם? ירושלים, תשכ"ו, גם לנו יש, הנה, תסתכלו. יש לנו פה דילוג קטן דרך אגב, שב-26 אותיות, אפשר לספור לראות, ומאות לאות 26 אותיות, יפה, מספר יפה. הנה אמרה, הנה גם לנו יש תשכ"ו, איזה יופי. אלא מה, איפה השקר מונח? למי שיש את התוכנה הזאת, יראה שתשכ"ו מופיע בדילוג של 19 אותיות. ובמלחמה ושלום מופיע תשכ"ו ממספר 1 עד 19, 19 פעמים, אפשר לבדוק את זה, מעניין? זה כמובן שקר ברור, הקדם שהוא, מעניין ירושלים, תשכ"ו במלחמה ושלום, אבל הם לא שמים לב באמת מה באמת יש באמת. זה השקר, ככה משקרים, כפי שאמרתי אפשר לראות הרבה יותר מזה בספר שהוצאנו עם פרופסור הרליק ופרופסור ריפס, אני בעצמי, בכל זאת, זה המעניין ביותר וזה החשוב ביותר. כלומר שאדם מבחינה חסינית רואה, הוא מעניין, הוא גם מופיע בזה, אבל לא יודע שזה סטטיסטיקה אחד לחצי, כן? ואצלנו זה מופיע כמובן, דרך אגב, חשוב לציין שתשכ"ו זה הדילוג השני, הראשון זה כל 3 אותיות, לא שמנו לאיפה הוא, אבל דילוג שני עם פסוק שבדיוק מתאים, ירושלים, שהקדוש ברוך הוא אמר לאברהם, לא הראינו את זה פשוט, ולישמעאל שמתיך, בירכתי אותו, כן, לברך אותו, אבל הברית אני אקים עם יצחק, וירושלים תחזור לישראל, מתי? תשכ"ו, שזה ערב ששת הימים, דרך אגב יש לציין שבזוהר, זה התאריך שניתן לירושלים, אפשר לראות את זה בספר שלי לכל עת,
או מדורה חדשה, זה כמובן על המספרים כבר כמעט ששכחנו, הספר החדש שלנו מביא הרבה תאריכים, תאריכי גאולה, כן, תאריכי גאולה, אפשר להשיג את זה בחנות ספרים ברננה, מסורת, רחוב אחוזה, אפשר לראות הרבה הרבה יותר, וכן, תאריכי גאולה וכל מיני תאריכים שמופיע בזוהר, שירושלים תחזור לישראל בתפשין כבר, קיבלנו את זה בתפשין כבזיין, אבל כל ההכנות יהיו בתפשין כבר. ככה שלמעשה, מה שרואים פה, טוב, זה אין במלחמה בשלום, חיפשתי עיר בירושלים, לא מופיע, יותר מדעתיות, אבל ריב ירושלים בין ישראל וישמעאל, כמובן, על ירושלים, זה בזכות הברית הקדושה, זה מופיע מינימלי בתורה, תשובה לקל, ישמעאל, ככה כתוב, שישמעאל יעשו למד בלשון עתיד, ישמע כל, שישמע כל את הנעקות שישראל יצעקו מהצרות שישמעאל יעשו לנו, עד שעשו תשובה לקל, ואז יקבלו את ירושלים וכל הארץ בשלמותה. כל זה דוגמה מעניינת, ואמרתי בספר שלנו עם הפרופסורים, אז הבאנו דוגמאות, יותר מזה דוגמאות ממש נוראות, שמראים דברים ומחסירים אותיות, זה השקר למעשה. אבל זה מדענים, מדענים גדולים אפילו. אם כן, לימוד חשוב מיותר על האמת ועל השקר בדילוגים.